והיום בדן מארח אלון מזרחי, חלוץ וסקורר ו... מלך השערים ו... תותח קריוקי, אשף אקסל וממחזר, חלוץ, סקורר וממחזר בקבוקים. ברור, ברור. אם כן, למחזר בקבוקים, פעולה קטנטנה שתהיו גאים בה. בקבוקים למחזורית, יצאתם גדולים. רדיו חיפה ו-99.5 מגישים 70 שניות על 70 שנה, הרגעים הגדולים בחיי מדינת ישראל. בחסות בזן, המנוע הכלכלי והאנרגטי של מדינת ישראל מאז הקמתה. 1983, משבר מניות הבנקים. לפני 45 שנה נפל דבר בשוק ההון הישראלי. משבר מניות הבנקים היה משבר כלכלי חריף שהתרחש בישראל ב-1983 והביא להלאמת הבנקים הגדולים בישראל ולירידה ניכרת בערכן של השקעות הציבור במניות הבנקים במסגרת הסדר מניות הבנקים. הבורסה בתל אביב סגרה את שעריה לשבועיים, וכאשר נפתחה צנחו מניות הבנקים. במשך שנים, הבנקים דאגו לטפח את מחירי מניותיהם באמצעות הכנסת ביקושים יומיומיים למניות שלהם, בעיקר באמצעות שכנוע לקוחותיהם להשקיע בהם. הם דאגו לייצר את הרושם שזו השקעה בטוחה על ידי כך שמדי יום הבטיחו שהמניות יעלו. המדינה שכלכלתה הייתה על סף קריסה עם אינפלציה מטורפת הייתה זקוקה לקשרים הבינלאומיים של הבנקים לגיוס מתח ועצמה עין כלפי המתרחש. עד שהדבר הגיע למימדים מפלצתיים ואי אפשר היה להמשיך כך. הציבור איבד את אמונו בבועת מניות הבנקים והחל למכור אותן ולרכוש במקומן מתח. המשבר פרץ באוקטובר, אז הופסק המסחר בבורסה. לא היה מדובר רק במשבר פיננסי, אלא במשבר כלכלי אדיר מימדים. בעקבות המשבר שנקרא משבר מניות הבנקים, התמנתה ועדת חקירה. ועדת בייסקי, שבראשה ישב שופט בית המשפט העליון, משה בייסקי. הוועדה הנפיקה דוח שכל כולו היה ביקורת חריפה על הבנקים ועל הבנקאים ועל ההנהגה הכלכלית של המדינה. כמה שנים אחר כך, נפתח בלחץ ציבורי, משפט נגד הבנקים והעומדים בראשה. הם הורשעו ונידונו לכנסות כבדים. אלה היו 70 שניות על 70 שנה, הרגעים הגדולים בחיי מדינת ישראל. בחסות בזן, המנוע הכלכלי והאנרגטי של מדינת ישראל מאז הקמתה. והיום בדן מארח אלון מזרחי, חלוץ וסקורר ו... מלך השערים ו... תותח קריוקי, אשף אקסל וממחזר, חלוץ, סקורר וממחזר בקבוקים. ברור, ברור. אם כן, למחזר בקבוקים, פעולה קטנטנה שתהיו גאים בה. בקבוקים למחזורית, יצאתם גדולים.